אני יושב לי כאן במרפסת, יושב וחושב על איך שהזמן חולף לו, מתבונן סביבי, רואה את הכלבה שמתרוצצת, וכמו אז כנעתה. רק שחלפו כמה עשרות שנים. עשרות שנים שהורכזו בתוך גלילי מאות מטרים של צלולואיד וקלטות וידאו. עשרות רבות של גלילים. סיום קורס טייס היה רגע משמעותי בחיי. ב-20 מרץ 1968 עמדתי על מגרש המסדרים וקיבלתי כתפיים. נלך קצת אחורה על ציר הזמן, לחצר המוסת עצי הפרי, הגויה והרימון, שסק והדרים, למחוזות ילדות מאושרת שעברו עליי ועל אחיי. נראית אחי יעקב הצעיר ממני בחמש שנים, שנאות לשתף עמי פעולה ושיחק את תפקיד הקוסם אותו ביימתי והסרטתי, וכך נולד במשפחתנו יעקב הקוסם. נצית עוד קצת לאחור ונראה גם את הוריי, את יהודית שהיא במרפסת שם ליד ההורים שלי, אז חברתי הייתה בת 15. אולם כשנתקדם נראה את אהבתי לטבע ושאיפותיי לסייר ולטייל, להנציח זאת במצלמתי ובכלל לעסוק ביצירה. זה סמלי אולי שעל רקע הזריחת ההזדמנות האחרונה לביקור בסיני נעבור במעבר חד לימינו, בהם אני מטייל גם בחול, וכמו אותו פינגווין שמתלבט באיזה שביל לבחר להתקדם, גם לפניי ניצבות דילמות חדשות ואני צריך להחליט למה אני מקצה את הזמן. איך שהזמן חולף לו.